האיש בעל שבע הנשמות, המחבל הנצחי, סמלם של הפלסטינים, קרח את חייו במאבק בישראל. הוא ליווה את חיינו כאויב מר, כמחבל אכזר, וגם כאוהב וכאיש שלום. ובהיפוך נוסף, כמנהיג שבחר לסיים את חייו במלחמה. הוא נולד בקהיר וטען שנולד בירושלים, הקים את הפתח, ולכל מקום שהגיע היה לו רצוי. בירדן הוא גרם לטבח ספטמבר השחור, ובכל פעם שדיבר שלום, אנשיו עשו מלחמה. כבר אז, כשאנשיו חטפו ופיצצו מטוסים, ערפאת גינה. We had condemned it and we are against it. We are resisting by all legal resistance. בירדן הוא הגיע ללבנון, ואז הוא עמד פנים מול פנים מול הגנרל אריק שרון. במצור בבירות הוא קנה את עולמו כמנהיג ששורד את כל ההפצצות ואת ניסיונות החיסול של ישראל. Nobody can squeeze me to surrender. And I don't have to repeat this word. I am here to fight and to win. אבל כדרכו הוא ויתר ולהודה בכך, ועלה עם אנשיו על האונייה להפליג מביירות לטוניס. This is a part of this long march. Yes. To our independent state, to our capital Palestine, Jerusalem. לאורך כל דרכו פיזר ערפאת מסרים כי יהיה מוכן לשלום, כמו כאן בעצרת האום. אבל האינטיפאדה הפלסטינית בסוף שנות ה-80 הוכיחה כי דרכו של ערפאת עוברת משולחן המסע ומתן אל שדה הקרב וההפך. האיש בעל שבע הנשמות הוכיח כי גם כשמטוס מתרסק וכולם נהרגים, הוא יוצא חי. למרות כל שרשרת האסונות שהביא על בני עמו בירדן ובלבנון, הוא טעה שוב וחבר לסדאם חוסיין במלחמת המפרץ. רק הסכם אוסלו הציל את ערפאת שהיה אז חלש ופגוע. ההסכם הביא איתו את הרגע ההיסטורי בו חזר ערפאת לרצועת עזה. לראשונה ראו אותו בני עמו והאמינו כי מנהיגם מוביל אותם אל דרך חדשה. האהבה הזו ברחובות עזה תתחלף עת עת להאשמות כי ערפאת מוביל לעוד עימות וכי אנשיו מושחתים. מבחינה בינלאומית הוא היה מדינאי שלא מוכן אמנם להוריד את המדים, אך מחזיק בפרס נובל לשלום. מדי פעם, כמו כאן באירועי הכותל, ובמשברים דחופים עם ישראל, הוא נופף בשעות האלימות. למרות שנפגש עם כל מנהיגי העולם וקיבל הכרה בינלאומית, את מדיו הוא לא פשט והמשיך לדבר על ג'יהאד. האיש שתמיד הלך על הקצה, הגיע אל רגע האמת בקמפ דיוויד בשנת 2000. שוב, כשאולץ לחתום על הנייר, הוא העדיף לצאת לעוד סבב של אלימות, הפעם עם רשות חמושה ועידוד של החמאס, כאילו יש לו את כל הזמן שבעולם. אוניית הנשק קרין A שנתפסה בים האדום הייתה עבור ישראל ההוכחה הניצחת כי פניו של ערפאת מהיום לטרור. על קודס רייכין שוהדה אבל מלאין, על קודס רייכין שוהדה אבל מלאין, על קודס רייכין, שועדה, בן מלאים. סמל המהפכה, הקפיה והמדים נכלה במוקטה. עת עת נפלה רוחו, בני עמו דיברו נגדו. ערפאת מוקף בעוזרים צייטנים, חי בניתוק. هذا الشعب بقول لهم معا وسويا حتى يرفع شبل من اشبالنا او زهرة من زهراتنا علم فلسطين فوق اسوار القدس ومآذن القدس וכנאס אל-קודס. מנהיגם ההיסטורי של הפלסטינים, שעבר את המצור בבירות ובמוקטה, והבטיח כי לא יתחתן לעולם, נכנע בסופו של דבר לאשתו. את חייו סיים הרחק מפלסטין בבית החולים בגלות. כך מסתיים עידן ערפאת, הפלסטינים בפתח של עידן חדש.